שבת שלום, סניף אריאל כפר גנים. לשירת המנון התנועה, המפקד יעבור לדום. עמוד דום. לעד חיה בלבבנו, האמונה נאמנה, לשוב לארץ קודשנו, עיר בדוד חלום, שמה נעמוד לגורלנו. השבת, פרשת שמיני, סניף אריאל כפר גנים, מונה כ-2x לחלק ל3. 2, 3 חניכים! צדיק, רוצה להשלים עניין? נו, בבקשה, בוא! הנה, זה מתאבס עליך, בוא! בבקשה, נעשה לך שיעורים, הכל! מה שתבקש! בבקשה, לא! צדיק, מי בא להשלים עניין? צדיקים, בוא תשלים עניין. הנה, יש לנו עניין. אתה חזק, בוא. אתה עשירי. בוא, צדיק. בוא. הנה, מיצי, בוא תשלים עניין. דקה, צדיק. צדיקה, צדיק.